מה קורה חברים? היום נשחק גרו וגארדן. אם אתם שואלים למה אני בככה, אז למה אני משתמש כזה גרוע, אז יש לי 3 משתמשים בגרו וגארדן. אחד ממש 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 טוב. השני כאילו סתם משמר לי, אני תמיד לא מתחיל מחדש, אז השני בסדר. ועכשיו השלישי בשביל הסרטון, השלישי זה יהיה לסרטונים שלי. אז כן. אוקיי, אז קניתי עכשיו 2 קירות סיד. אם אתם יודעים מה זה, ברור שאתם משחקים גרו וגארדן, למה שלא תשחקו? כי זה המשחק הכי טוב בעולם לדעתי. ועכשיו קנינו עוד 4 קירות סיד. אוקיי, אז מי שחדש בגרו וגארדן, אז גרו וגארדן זה משחק על שאתם קונים ירקות ופירות, שותלים אותם, מחכים שהם יגדלו ומוכרים אותם, ואז מקבלים כסף, ואז קונים ירקות ופירות יותר טובים. אבל גם אם יש לכם למשל 1,000,000, אבל תסתכלו למשל, זה no stock, זה אומר שאין עכשיו בסטוק, אז אתם לא יכולים לקנות את זה. פעם הבאה, כל 5 דקות הסטוק מתחדש, ויש new seeds. אז אם אתם עכשיו אם עכשיו יש לכם הרבה כסף, אבל כלום לא בסטוק שלכם, אז אתם נדפקתם ואתם צריכים לחכות עכשיו עוד 5 דקות. זה קורה מלא, אז אל תתבאסו כל כך. לירקות והפירות שלכם הם יכולים לקבל מוטציות. עכשיו, מה זה מוטציות? מוטציות זה כזה, למשל ראיתם, היה לי קרוט גולד. גולד זה כאילו זהב, מי שלא יודע כל כך אנגלית, זה בסדר, לא צריך להתבייש. אז כן. ויש עוד מלא מוטציות, יש שוק, פרוזן, ווט, יש הרבה, מלא. ואפשר להשיג אותם, נראה לי 3 דרכים או 4, אני לא זוכר כל כך. אני אומר לכם את כל הדרכים שאני מכיר. דרך אחת, הם פשוט יכולים להשתגר ככה בלי שום דבר, אבל לזה צריך מזל. דבר שני, אני אלך לשם, יש חנות של גיר. גיר זה החנות של כל מה שעוזר לכם לפתח, ויש שם ספרינקלרס. ספרינקלרס, אתם שמים אותם ואז שמים את הסיץ שלכם שם, ואז זה כזה שזה גודל, אז זה יכול להביא ריינבו וזה. וכן, עכשיו אני אסביר לכם כל מה זה. ווטרינג קן הראשון, זה עושה שהפירות שלכם יגדלו יותר מהר. טראול, אני אסביר לכם רק 3. טראול זה אפשר להזיז את הפירות, אם אתם לא אוהבים איפה שזה, זה עולה 100,000. והריט של רונץ' זה טלפורט, זה כאילו טלפורט אתכם לחנות של הגירס, וזה טוב כי לגיר אין כזה של טלפורט כמו הגארדן, סל וסיד, וסביר להניח שאתם כזה כאילו תעשו ספאון רחוק. אז הנה ספרינקלרס. וכן, אבל יש גם ספרייז. ספרייז אפשר להכין פה. אפשר להכין, איפה זה? לא, זה פה. סליחה חברים, היה לנו פה בעיה טכנית. סתם, אמא שלי התקשרה אליי.
אוקיי, ואז יש, איפה הייתי? אוקיי, פה, נכון. אז יש את הספרייז. זה אפשר לעשות להם קראפט עם דברים. וזה כזה, הנה רואים, מוטיישן ספרי שקט. מוטיישן ספרי צ'ילד. מוטיישן ספרי שקט. איך שלא אומרים את זה. צ'אק. וגם יש חיות. חיות הן גם חיות נדירות, יכולות להביא מוטציות לפרוץ שלכם. כן. בואו נבדוק מה יש. וגם, וכן, ועכשיו בואו נשחק. ואם הגעתם עד לפה, זה אומר שאהבתם את התוכן שלי. תסתכלו מה השתגר. זה אומר שאהבתם את התוכן שלי, אז אני נורא מעריך את זה ותודה. ואם באמת הגעתם עד לפה, אז אני ממש אשמח ממכם אם תעשו לי לייק וסאב לערוץ. אני ממש כאילו משקיע בסרטונים שלי. אני יודע שאני מוציא סרטונים, אבל אם אני מוציא אני ממש משקיע בהם. אז אם אתם יכולים, לא שורטס, כאילו ממש סרטונים, אז אם אתם יכולים, אני ממש אעריך את זה. ועכשיו תשימו סאב לערוץ ואתם תתנו לייק בסרטון. עכשיו זה לא עולה כסף, אני לא מבקש מכם לעשות איזה עכשיו כסף או משהו. אני רק מבקש מכם שתעשו לייק וסאב לערוץ, אבל אתם לא חייבים. רק אם הגעתם עד לשלב הזה, סביר להניח שאתם ממש אוהבים את הערוץ שלי. כאילו לא ממש אוהבים את הסרטון הזה, אז לא חייב לעשות סאב. קודם רק תיכנסו לערוץ שלי ותראו אם התוכן הזה מתאים לכם, ואז תחליטו לעשות סאב. אבל שוב, אבל אם ראיתם את זה, אבל אם כאילו אתם רואים, אם אתם כאילו ממש אוהבים את הסרטון, אז תנו בלייק ותסתכלו איזה קרות ענק יצא לנו פה. ניחוש כמה זה עולה? 50. מה? זה הרבה יותר ממה שציפיתי. אוקיי, גם יש לנו מספיק לאורנג' טוליפ, נכון? אלא בוא נקנה אורנג' טוליפ. ועוד כמה סטרוברי. ועוד שתי קרות סיד. כן, חברים. ואתם בטוח מכירים את המשחק הזה ממש פופולרי. כן. בבקשה תעשו לייק לסרטון אם אתם באמת די מעריכים. טוב חברים, אז אני אהיה פה. נחזור אחרי הפסקת הפרסומות הקצרה הזאת. חברים, אם אתם אוהבים, תגיבו למטה אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטוני רובלוקס על גרו וגארדן או סטילה בריין רוט או משהו כזה. אז אם אתם רוצים, תכתבו בתגובות פה למטה. אז כן. בוא נכין. חברים, עכשיו שתלתי כמה עגבניות. ואם אתם רוצים שאני אסביר לכם עוד על המשחק, אז פה תכתבו בתגובות, תכתבו שאלות, אני אענה לכם בסרטון הבא, אני מאוד אעריך את זה אם תכתבו בתגובות. ואתם רואים שאתם מביאים לי מזל, כי עכשיו יש פה את הטורנדו, את סופת חול, שזה מביא לי מוטציות, כמו שאמרתי לכם חברים. הנה רואים, יש פה כבר תות חול. רואים אותו? רואים את החמוד. איזה חמוד הוא. הנה אמרתי לכם חברים, רואים? תסתכלו מה ההבדל בין
תות נורמלי לתות עם מוטציה. בואו נחפש תות שגם שוקל 30. הנה, תות שוקל 30 ועוד תות ששוקל 30. ועכשיו תסתכלו כמה הוא שווה. 15. כמה הוא שווה? 44, רואים חברים? והם אותו דבר, הם אותו קילוגרם, הם פשוט לזה יש מוטציה וזה לא. וזו מוטציה לא כזאת טובה. אתם מבינים חברים איזה טוב זה? אז ביי חברים. חברים, עכשיו עוד שתי דברים. אחד, שתלתיות וטומטוז. 2, יש עכשיו עוד דבר שעכשיו זה עושה אותם פרוזן וצ'ילד. כן, זה מוטציה טובה בהחלט. ויש עוד דבר, סליחה שלא אמרתי, יש עוד דבר. אם אתם רוצים שאני אראה לכם את המשתמש הטוב שלי, שלדעתי יש בו את הקקטוס הכי גדול במשחק, אז שנגיע ל-15 צפיות ו5 לייקים, אז אני אראה לכם כאילו את הגינה שלי, אבל תמונה אחת אני לא אעשה לכם עכשיו סיור בה. רק אם נגיע ל-15 לייקים ו30 צפיות, אז אני אעשה ממש סרטון קצר, לא שעות, סרטון קצר כזה דקה וחצי, על סיור בגינה שלי וכל מה שיש. אוקיי חברים, שכחתי לומר לכם עוד משהו. יש גם שופ שזה עולה רובקס, אבל זה לא כל כך מעניין. אבל יש פה forever pack, שאם אתם חדשים זה פשוט יעבור לכם איזה 50 שקלס חינם. אז הנה עכשיו קיבלתי 50 שקלס חינם. וגם, תסתכלו, זה הסיד שלכם, זה הפרוט, כל הפרוט שלכם, זה הגיר אייטמס וזה הפט אייטמס. אם אתם לא מבינים באנגלית, אז פשוט תשאלו בתגובות, ואני אענה לכם בתגובות, אבל אם זה שאלות ארוכות, תשאלו בתגובות, ובסוף תשימו לסרטון של השאלות ותשובות. אוקיי חברים? כי אז זה כאילו יהיה, ואתם תופיעו בסרטון, וזה יהיה יותר כיף, אבל אל תשימו שאלות קצרות. ואז לסרטון הזה, כי אני פשוט אענה על זה בשורט, וגם יופיע בשורטס, אז כן. אוקיי חברים, עכשיו אנחנו נסיים את הסרטון. הנה השם שלי, אם אתם רוצים לעשות לי בקשת חברות, אז הנה הוא לידי. אז ביי חברים, מקווה שהיה לכם נהנה מאוד. אני אזכיר לכם איזושהי שאלה שיש לכם, תכתבו רק בתגובות ואני אענה עליכם, אולי בשורט, אולי רק בתגובות, אולי בסרטון של תשובות, מה שבא לכם חברים. אז יאללה ביי.